נלחמים איתנו הדור הבא של המפקדים בצה"ל. אנחנו מלמדים אותם מהי חתירה למגע, מה זה עמידה במשימה, ואנחנו מלמדים אותם את האחריות שיש להם כלפי החברה שלנו וכלפי העם שלנו. אנחנו נשאר פה עד שיושלמו כל המשימות שהוטלו על החטיבה, עד הניצחון. אנחנו בטוחים שאתם מעלינו, יודעים לעשות את העבודה בצורה משותפת, באופן יוצא מן הכלל. ברשותך, דרכך, להגיד תודה לכל מי שנמצא מעלינו 24/7. אתם חוזרים כל אחד אחרי זה לבית שלו, למקום שלו. הקצב של הכניסה, מערך הכניסה, הוא מרשים מאוד. אני אומר לכם, גם במונחים היסטוריים, מול מערך הגנה מוכן, שחיכה והכל. הנוכחות כאן בתוך שטח בנוי מורכב מאוד מאוד מרשימה. עכשיו, נפרק, נפרק. בזמן הזה שאנחנו פה בג'באליה, המשפחות שלנו כולנו שרות ומדליקות נרות, כי הן סומכות עלינו, הן גאות בכם, בהצלחות שלכם, בלחימה המופתית שלכם. אתם המכבים של ימינו, עד לניצחון.